עוד. זה כן, זה מצחיק, מה זה אמור לצחיק? מה קורה בזה? הכל אבל לא, אתה צריך עם הידיים, שירו קצת הידיים שלך. כן, אל תהיה יום. לא, אבל לא רואים את הידיים שלך, לא רואים. לא רואים. בקיצור. ואחד, 2, 3, 4. לא, עוד פעם, 3, 4 ו... לא להזיז את הראש כאילו בכלל, רק תגור. אין לך את הראש שאומר. עוד לא רואים לך את הראש. תמשיכו! כן, תפסיק לדון כבר. רוץ! הנה, אפשר חכה. אוקיי, ותלך אחורה אמיר. אבל שעשה זה... נופר! רגע, לא טוב. תעשה ככה. שנייה, שוב. ככה. רואים את זה? לב. לא אין לכם את הראשים, תראו את הראשים שלכם למעלה. תרימו כולם למעלה, עכשיו ככה. לא, ככה, יש, יאללה. אבל כעת אתה לא עושה. אני פוליטיקאי. איזה חבובות. מדמה. 3, 2, 1. וואי, בן זונה. מצלמים. קיצר, אני עושה לה מותק. מה המצב? אחי, זה כבר פוליטיקאי... אני אומר מה שצריך כדי שתסכימי, כי אני פוליטיקאי כמו ביבי, כי אני פוליטיקאי כמו ביבי, כי אני פוליטיקאי.